היום אנחנו 1948 שנה לחורבן בית המקדש, בדיוק. אמרו חז"ל, בית המקדש הראשון חרב, כמו שמפורט בתנ״ך באריכות רבה, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. בית המקדש השני חרב ועדיין חרב בגלל שנאת חינם. בואו ננסה קצת לראות בתוך הכתובים, בתוך דברי חז"ל, את המשקל של הדברים, את המשקל של הדברים. במסכת גיטין יש סיפור. הקמצא ובר קמצא נחרבה ירושלים. ושם בהמשך הסיפור מסופר כך. היה אדם שהיה לו חבר רך מקמצא, ובעלווה ובר קמצא. עשה סעודה ואמר לשמש, לך תקרא לי לסעודה את קמצא. אז על הייתי לבר קמצא. בטעות הוא זימן לסעודה את בר קמצא. רב על הסעודה את בר קמצא, אמר לו, מה? הלו אתה שונא שלי. ואתה באת על הסעודה שלי? קומפוק, קומפוק, צא מכאן. בקמצא יצא בבושת פנים גדולה מתוך הסעודה לעיני כולם. אמר, היות שיש כאן בסעודה הרבה תלמידי חכמים, והם שותקים, והם לא מוחים, סימן שדעתם נוחה, מלבנת הפנים שעשו לו. מה עשה? אמר שהוא ילך עכשיו להלשין לגויים, לרומאים. הוא הלך והלשין לרומאים דברים על היהודים, שהם כנגד השלטונות. שהם זוממים דברים מסוימים נגד השלטונות הרומאים. אמר לקיסר, מרדו בך יהודי. היהודים זוממים מרד. ואני מספר לך את זה לפני הזמן שתדע לקדם. אמר לו הקיסר, מי יאמר? אולי סתם אתה מספר שקרים. אמר לקיסר, תעשה ניסוי. שדה עולהו קורבנה. תשלח להם איזה קורבן. ותראה אם יקריבו את זה או לא. שדר בידו עגלה טילטה. עגל משובח ביותר לקורבן. אבל אותו בר קמצא, שרצה לעשות כאן פיצוץ, עשה לו מום לעגל בניף שפתיים, ויש אומרים בדוקים שבעין. מקום שלפי תורת ישראל זה מום שפוסל מקורבן, ולפי נוהגי הגויים זה לא פוסל, בקורבנות של העבודה זרה שלהם. ראו החכמים שהמצב ביש, סבו רבנן לקירובה, משום שלום מלכות. הם אמרו, אם לא נקריב, זה ישמש סימן למלך שאנחנו נגדו, ואוי ואבוי מה שיהיה כאן. אמר לו רב זכריה בן אבקולס, יאמרו בעלי מומים קרבים לגבי מזבח? יוצא איפה שאנשים פשוטים, יחשבו שמותר להקריב בעלי מומים ותיווצר הלכה חדשה
שמותר להקריב מומים. סבור למקטלה, הציעו פתרון נוסף. מאחר והוא מלשין, מאחר והוא רודף, יארגו אותו, את בר קמצא, ואף אחד לא יספר שלא הקריבו. אמר לו רב זכריה, יאמרו מתילמון בקודשים יהרג, עמך יחשבו בטעות שכל מי שעושה מום בקורבן, אחד דינו להרג. תצא הלכה חדשה, ואת זה אסור. התוצאה הייתה שלא הקריבו, התוצאה הייתה שהמלך ראה שלא מקריב מקורבן שלו, והוא בא עם כל הצבא שלו, והתחילה המלחמה על ירושלים, שתוצאותיה עד היום אנחנו סובלים. עד היום. אמר רבי יוחנן, רבי יוחנן גדול המוראים בדור הראשון של המורה ארץ ישראל, אנד ותנותו של רבי זכריה בן אבקולה שחריבה את ביתנו ושרפה את היכלנו והגליתנו מארצנו. זה סיכום הדבר ברבי יוחנן. הוא תולה את כל האסון בשני דברים. הדבר הראשון היה אותה שנאה, שנאת חינם, אותה הלבנת פנים של בר קמצא, אותה שתיקה של החכמים שישבו בשעת חסודה וראו ולא מצחו ולא בלמו, וכל היכול למחות בדבר ואינו מוחה שותף לדבר, כידוע לכולנו. זה הדבר האחד. הדבר השני שהוא תולה, אנד ותנותו של רבי זכריה בן אבקולס. וכאן עומד התמיה ושואל, אז גם הנבא זה לא טוב? והדבר צריך הסבר גדול. מה הייתה הסברה של רבי זכריה בן אבקולס? הלוא גם הוא ידע שזה פיקוח נפש. ולא פיקוח נפש של יחיד, אלא של כל הציבור. אבל הסביר מורי ורבי רב חיים שמולביץ זכר צדיק לברכה. רב זכריה בן אבקולס אמר שפיקוח נפש דוחה שבת, ולעשות אלף מלאכות בשבת. ופיקוח נפש דוחה גם יום כיפור, הכל. אבל פיקוח נפש לא דוחה הכנסת הלכות חדשות לתורה. וכאן עתידה להיכנס הלכה חדשה. יאמרו, מי שמטיל מום בקודשים נהרג. יאמרו, מקריבים בעלי מומים. ולשנות ההלכה, גם פיקוח נפש לא מתאים. זאת הייתה הסברה שלו. אבל רבותיי, הלוא אנחנו רואים שחז"ל קיבלו את זה בביקורתיות. רבי יוחנן, גדול הדור, רבי יוחנן קיבל את זה בביקורתיות. רבי יוחנן לא הסכים להבנה הזאת. והוא טען, רבי יוחנן, שהמעשה הזה הוא סיבת החורבן, אנד ותנותו. ומה זה קשור לענווה? בירוע המפרשים. מפני שלפי ההלכה, לפי הנוהג, הגדול שבבית דין אומר את דעתו אחרון, ומתחילים מן הקטן. כי הקטנים אין בכוחם ואין ברצונם לחלוק על זקני הדור, על החכמים הגדולים, הם פוחדים. אם אני אחלוק עליו, יגידו שאני עם הארץ. אם הוא אומר, כנראה שיש לו תימוכין חזקים. על כן תמיד מתחילים מן הצעיר וגומרים בגדול הדור. אבי זכר בן אבקולה, בגלל הענווה שלו, הוא אמר, אני הכי קטן. והוא עמד על זה שהוא יגיד את דעתו ראשון, מתוך ענווה. ומאחר וכך לא רצו לחלוק עליו, והרוב היה לצידו. אבילו לא היה אומר את דבריו,
בסוף, ועלו הלכה אחרי רבים להטות, לא הייתה דעתו מתקבלת בהצבעה. זה עניין שולי. אבל נחזור לדבר הראשי. אם כן, אותה פסיקה גרמה למה שגרמה. נשאלת השאלה, למה זה לא טוב? הדברים נמצאים במסילת ישרים. מסילת ישרים בפרק חף, במשקל החסידות. כותב כך, הבית השני גם הוא חרב על ידי חסידות, כזה אשר לא נשקל במידת צדק, במעשה דבר קמצא. אמרו סבור רבנן לקירובה, ומצטט כאן מסילת ישרים את כל הגמרא שקראנו. הרי לך שאין לדון בחסידות המעשה באשר הוא שם לבד, את צריך לפנות כה וכה לכל הדדים שיכול שכל האדם לראות, עד שידון באמת איזה יכשר יותר העשייה או הפרישה. פירוש הדברים. אומר מסילת ישרים, מסביר את דעתו של רבי יוחנן. רבי יוחנן דרש פשט במהלך. רבי זכריה בן אבקולה דרש להחמיר, גם ככה, גם ככה, גם ככה. מתוך טיעון והוא אמיתי, שפיקוח נפש לא דוחה הכנסת הלכות חדשות. אבל כאן לא זאת השאלה, לא פיקוח נפש. לא פיקוח נפש של איש אחד, אלא שכלל האומה של בית המקדש. זאת לא שאלה להכניס הלכה אחת, זאת שאלה מהי האלטרנטיבה. הרס, חורבן, גלות, שכחת התורה, כל מה שקורה לנו ב-1948 שנה מאז. זה מסביר כאן רמח"ל. כשלוקחים דבר גם להחמיר, צריך לדעת מתי ואיפה. מתי ואיפה. רבי יוחנן אומר, הייתה כאן טעות בשיקול הדעת. ושיקול הדעת הזה גרם לא לבעיה של כן הלכה אחת או לא הלכה אחת. הוא גרם לקריסה של הכל, של התורה ושל העבודה ושל ה... מקדש ושכלל האומה. לא זה הדרך. אין לדון בחסידות המעשה באשר הוא שם לבד. צריך לדעת כה וכה לכל הדדים. יש אנשים שעושים כל מיני דברי חסידות, אבל יוצאות מכך אחר כך תקלות נוראיות. על פניו נקודתית זה המעשה חסידות. אבל בואו נראה את ההשלכות של זה בעוד שנה, בעוד 10 שנים ובעוד 100 שנה. בואו נראה את ההשלכות לא כאן, בעוד 100 קילומטר, בעוד 1,000 קילומטר. מהו האפקט? זה מה שטוען מסילת ישרים. זה מה שאמר רבי יוחנן. כל מעשה חסידות צריך להיבחן לא נקודתית, אלא בצורה הרחבה ביותר. וכך הוא מתחיל את הקטע. והנה מה שצריך להבין הוא כי אין לדון דברי חסידות על מראם הראשון, אלא צריך לעיין ולהתבונן עד היכן תולדות המעשה מגיעות. כי לפעמים המעשה בעצמו ייראה טוב, ולפי שהתולדות רעות יתחייב להניחו. כלומר, מעשה של חסידות, צדקות נפלאה. אבל אתה יודע מה יהיה בהמשך? אם אתה לא יודע, אל תעשה את זה. אל תעשה. יש מעשים שהם טובים, אבל תולדותיהם
נוראיות של הרד ושל חורבן. הוא נותן לנו כאן דוגמה, מסילת ישרים. ולפי שהתולדות רעות תתחייב להניחו, ולו יעשה אותו יהיה חוטא ולא חסיד. אתם שומעים? יש פתגם עולמי שאומר, הדרך לגיהינום רצופה כוונות טובות. אם אותו אדם יעשה אותה מתוך מניעים של חסידות, אבל לא נכון, הוא יהיה חוטא. הנה מעשה גדליה בן אחיקם, גלוי לעינינו. מהו היה המעשה הזה של גדליה בן אחיקם? אנחנו עוברים אחורה, רבותיי. עוברים לחורבן בית המקדש הראשון. עוברים לחורבן של כלל ישראל בחורבן הראשון. שם מסופר שמלך בבל נבוכדנצר, הוא מינה אדם בתפקיד רשמי שהוא יהיה ממונה מטעם המלך על שארית הפלטה. נבוכדנצר הרס את בית המקדש והגלה את רוב העם, אבל עדיין נשארו. הייתה אפשרות להשתקם. אנחנו בסדרת הצומות עושים צום שנקרא צום גדליה למחרת ראש השנה. הבה נראה למה מותו של גדליה היה כל כך טרגי עד שהוא קיבל מקום בשרשרת הצומות. מסופר בספר מלכים בקצרה ובספר ירמיהו באריכות. בספר מלכים בסוף כתוב, והיא בחודש השביעי, כלומר חודש תשרה, בא ישמעאל בן נתניה בן אלישמע מזרע מלוכה, ועשרה אנשים איתו, ויקו את גדליהו וימות, ואת היהודים ואת הכסדים אשר היו איתו במצפה. ויקומו כל העם מקטון עד גדול ושרי החיילים, ויבואו מצרים כי ירו מפני כסדים. כן, האדם הזה שכתוב שם משפחת המלוכה, רשע גדול עם חבורת בריונים, כנופיה שלמה, ישמעאל בן נתניה, בא והרג את גדליה ואת כל הפקידות, כל האדמיניסטרציה שכללה יהודים וכסדים שהמלך מינה. ברור איפה שהמלך נבוכדנצר יבוא וינקום. על כן כולם ברחו והארץ נשארה שממה. די הסיפור הקצרצר כאן בסוף ספר מלכים. אבל בספר ירמיהו יש אריכות יותר גדולה. ויוחנן בן קורח וכל שרי החיילים אשר בשדה באו אל גדליהו המצפתה ויאמרו אליו, הידוע תדע כי בעליס מלך עמון שלח את ישמעאל בן נתניה להכותך נפש? אתה יודע שהולכים להרוג אותך? יש לנו מידע מדויק. מלך מואב שלח פושעים כנופיה לחסל אותך. אז תיזהר. ולא האמין להם, גדליה בן אחיקם. ויוחנן בן קורח אמר אל גדליהו בסתר במצפה לאמור, אלך נא והכה את ישמעאל בן נתניה, קם להורגך, השכם להורגו. ישמעאל בן נתניה רוצה להרוג אותך, יש לי את הכלים ואת אפשרות להגיע למעוז שלו ולחסל אותו נקודתית. ואיש לא ידע, זה שיהיה סודי. איש לא ידע למה יקק הנפש.
ונפוצו כל יהודה נקבצים אליך. ועבדה שרית יהודה, למה אתה רוצה לתת מצב שיבוא להרוג אותך? והתוצאה תהיה נורא. אם הורגים אותך, מה שנשאר גם זה יחוסל. ויאמר גדליהו בן אחיקם אל יוחנן בן קורח, אל תעשה את הדבר הזה, אל תלך להרוג את ישמעאל הזה, כי שקר אתה דובר, זה לשון הרע. איך אתה אומר עליו כאלה דברים סתם בן אדם שהוא רוצה להרוג אותי? לא, לא. אני לא מוכן לקבל לשון הרע, אני לא מאמין לך, ואל תעשה לו כלום. נו, מה היה ההמשך? ויהי בחודש השביעי בא ישמעאל בן נתניה מזרע המלוכה, ועשרה אנשים איתו, גדליהו בן אחיקם מצפתה, ויאכלו שם לחם. הוא מציג את עצמו חבר של גדליה, גדליה מארח אותו באמצע הסעודה. ויקום ישמעאל בן נתניה ועשרת האנשים אשר היו איתו, ויכו את גדליה בן אחיקם בן שפן בחרב וימות. ואותה כנופיה ממשיכה במסע, הורגת עשרות אנשים, את כל הפקידות, את כל האדמיניסטרציה. שלח אותם מלך מואב לעשות את העבודה. והוא ממשיך במסע הרג. מי שרוצה יראה, ירמיהו פרק מ"א מתואר איך הישמעאל הזה ממשיך במסע הרג של חיסול עשרות אנשים בכל מקום שהוא כלל לא עומדים על דעתו שהוא עומד להרוג אותם. כי הוא בתוך היהודים, זרע המלוכה. ויש המשך כאן, כתוצאה ממה שהיה, ברחו כולם למצרים, והכל התפורר ואף אחד לא נשאר. לכן, היום הזה קיבל מעמד כמו חורבן בית המקדש, יום צום, צום גדליה. זאת לא בעיה של אותו איש, זאת בעיה של כל הכלל ישראל. זה איך אומרים? הקש ששבר את גב הגמל. אומר מסילת ישרים, הנה מעשה גדליה בן אחיקם, גלוי לעינינו שמפני רוב חסידותו לא לדון את ישמעאל לכף חובה, או שלא לקבל מפני רוב חסידותו שלו לשון הרע, אמר לי יוחנן בן קורח, שקר אתה דובר את ישמעאל. נו, מה התוצאה? ומה גרם? עם רוב חסידות ורוב צדקות, מה התוצאה? שמתו ונבזרו ישראל, וקבע גחלתם הנשארה, והארץ נשארה שוממה בלי אף יהודי. וכבר ייחס הכתוב הריגת האנשים אשר נגעו אליו כאילו הרגם הוא, כמאמרם זיכרונם לברכה במסכת נידה דף סמך א' עמוד א', על הפסוק באותו פרק בהמשך כתוב, את כל פגרי האנשים אשר ייקה ביד גדליה. הפסוק מייחס את כל עשרות האנשים שהרשע הזה ישמעאל הרג, שגדליה הרג אותם. גדליה? גדליה הוא הקורבן, ובפסוק הוא מתואר כרוצח. ומכאן למדו חז"ל, מסכת נידה דף סמך א' עמוד א', שהיות שהוא לא קיבל את ההתראה, כאילו שהוא הרוצח. עד כדי כך. והבור אשר השליך שם ישמעאל את כל פגרי אנשים אשר היכה ביד גדליה, וכי גדליה הרגם, שואלים חז"ל מסכת נידה, הלא ישמעאל הרגם, מתוך שהיה לו לחוש לעצת יוחנן בן קורח ולא חש, מעלה עליו הכתוב כאילו הרגם. מסקנה,
אמר רבה, אייליש נבישה, לשון הרע, אף על פי דלקיבולי, לא מבאי, זה איסור דאורייתא, לקבל לשון הרע, למי חשמיע מבאי, אם אדם שומע את זה לשון הרע, וזה לא לגרום לסכנה כלשהי, עליו לנקוט אמצעי זהירות. התורה לא דורשת מאדם להיות נאיבי, להיות טיפש, כי שהתורה אוסרת לקבל לשון הרע פירושו, אל תאמין בזה בצורה מוחלטת. אבל אולי זה כן נכון? הלא כבר ידועה אמרה, קבדהו וחשדהו. לא קבדהו במקום חשדהו, ולא חשדהו במקום ביחד. ואי לכך, תקשיבו איזה האשמה. היות שגדליה לא עשה חשדהו, ולא נקט למצעי זהירות, כאילו שהוא הרג את כל האנשים. ישאל השואל, אבל הוא סיכן את עצמו. ישאל השואל, הרי הוא נהג על פי ההלכה, לא לקבל לשון הרע, ואדרבה מידת חסידות, אפילו לא לחשוד. לא, לא זו הדרך. לא זו הדרך, אומר מסילת ישרים. היות שהוא נקט חסידות מוגזמת, הוא כאילו רוצח. הדרך בין חסידות לבין רשות היא חוט צר. חוט צר. זה מה שהוא מלמד כאן. חסידות זה לא דבר גורף. זהו, אתה עושה חסידות, אתה עושה כל מיני דברים, לא, לא. אין לדון דברי החסידות על מראם הראשון. צריך לעיין ולהתבונן עד איכן תולדות המעשה מגיעות. כי לפעמים המעשה ייראה טוב, ולפי שהתולדות רעות יתחייב להניחו. ולו יעשה אותו, יהיה חוטא ולא חסיד. זה הסיפור של גדליה. זה הסיפור שרבי יוחנן מסביר. על רבי זכריה בן אפקולס. כלומר, כל מעשה הוא צריך להיות מובן עד הסוף. יוצא איפה דבר מחריד, רבותיי. גם החורבן הראשון, גם אם לא בית המקדש, אבל המכה בפטיש, הסיום של החורבן הראשון, היה בידם כוונות טובות. גדל הבן אחי גם צדקות. זה הביא את החורבן. גם החורבן האחרון, היה אבי זכריה בן אפקולס, גדול הדור. הייתה לו כוונה טובה. אבל אחרי הכל, במבט לאחור, לא הייתה כאן התנהגות נאותה. זאת אומרת, כל דבר הוא צריך להיבחן לגופו, מה תהיינה התוצאות. זה מה שמסביר כאן מסילת ישרים בעריכות. גם את הדבר הזה וגם את הדבר הזה. גם את הדבר הזה, כל דבר צריך לחשבן ולדעת לאן זה יוביל. לאן זה יוביל. מכאן ההבנה שלנו בכל דבר שאנחנו עושים. אנחנו ראינו הרבה אנשים שעשו כל מיני דברים עם כוונות טובות, אבל זה הביא לחורבנות נוראים. חורבנות נוראים. כי כל דבר צריך לבדוק מה תהיה התוצאות שלו. בצורה מדוקדקת. לא בצורה שטחית. זו דרכו של יצר הרע מאז ומתמיד. להציג כוונות טובות. הלא כך הוא בא לחווה. והייתם כאלוהים יודעי טוב ורע. הוא לא בא ואמר לה, תעשי מעשה רע, מעשה שיביא מיתה לעולם. אלא אדרבה, קידום האנושות. קידום כל האנושות, אם תוכלו מעץ הדעת, תהיו כמו אלוקים בכבודו ובעצמו, יודעי טוב ורע. וכך מכל התחנות הקשות שעברנו אותן, אנחנו יכולים לראות את הדברים האלה. שהם לא באים לדברים רעים, אלא גם בתור דברים שנראים כאילו טובים, גם אותם מסביר כאן מסילת ישרים, יש לבדוק אותם עד העומק. עד העומק. מה התוצאות?
מה האלטרנטיבה? מה יהיה? אם אתם תסתכלו בדברי הנביאים, הנביאי השקר, התופעה שהייתה בתקופת הבית הראשון, ברור שהיו להם כוונות טובות, אבל תראו לאן הם הביאו את כל העם הזה, לחורבן. הנביאים ישעיהו, ירמיהו, הזהירו את המלך. אמרו, תהיה מלחמה, יהיה חורבן. אל תתחיל עם כל האומות. ונביאי השקר אמרו, לא, יהיה שלום. אתם תנצחו במלחמות והכל יעבור טוב. ומה היה הסוף? טרגדיה נורא. בעיקר בכל המהלכים העתידים. גם אם נעבור לעבר הבית השני, נראה אותו דבר. החל מהתקופה של המתייוונים, והמשך בתקופה של הצדוקים, ברור שכולם הציגו תיאוריות מאוד מאוד יפות. אבל מה היה הסוף? הסוף היה רע וקשה. לכן היום יש ביטוי בעברית המודרנית, מבחן התוצאה. לא מבחן התיאוריה. בוא נראה מבחן התוצאה. מה היה בסוף? מה היה בסוף? לאן הביאו הדברים? בספר מלכים מסופר ויקרא ישעיהו הנביא אל השם וישב את הצל במעלות אשר דה במעלות אחז אחורנית 10 מעלות. בקיצור, ישעיהו הנביא הזיז את השמש רוורס, אחורה. השמש כל הזמן עולה במזרח, שוקעת במערב. פתאום השמש התחילה לנסוע אחורה. מלכים ב' פרק ח'. וראו את זה בכל העולם כמובן. וזה עשה רעש גדול בכל העולם. המלך של הממלכה הכי גדולה באותה תקופה בבל, ברודח בלדן, בן בלדן, מלך בבל. שלח שליחים עם מכתב לחזקיהו, שהיה חולה ועברי, והרבה מתנות, מנחה. וישמע עליהם, חזקיהו, וירם את כל בית נחות, את הכסף, ואת הזהב, ואת הבשמים, ואת שמן הטוב, ואת בית כליו, ואת כל אשר נמצא באוצרות דיו. לא היה דבר אשר לא ירם חזקיהו בביתו ובכל ממשלתו. אתם שומעים? חזקיהו כל כך התרגש? הוא מלך של איזו מדינה קטנה. בקושי נשאר משהו מארץ ישראל אחרי גלות 10 השבטים. יהודה ובנימין, כמה זה? הוא המלך הכי גדול בעולם, שלח לו משלחת, פה, עם מכתב, עם מנחה. הוא כל כך התרגש שהוא הראה להם את הכל. מה זה הכל? אמרו חז"ל מובא פרקי דרב אליעזר, אפילו לקודש הקודשים הוא הכניס אותם. אפילו את ארון הברית הוא פתח לראות להם את הלוחות, אתם שומעים? וחזקיהו המלך צדיק גדול, אבל פתאום הוא התבטל. בא אליו הנביא, ויבוא ישעיה הנביא אל המלך חזקיהו, ואומר אליו, מה אמרו האנשים האלה?
ומה יבוא אליך? ויאמר חזקיהו, מארץ רחוקה באו מבבל. זה לא מיותר כאן? מבבל באו. וכי הנביא לא יודע איפה בדיוק ממוקמת בבל? פרשו חכמנו, זאת ההתרגשות. אתה יודע, מאלפי קילומטרים באו אליי. ויאמר, מה ראו בביתך? ויאמר חזקיהו, את כל אשר בביתי ראו. לא היה הדבר אשר יוריתים באוצרותיי. מה זה? התבטלות והתרפסות, בעברית פשוטה, רגש נחיתות. בואו! בואו כמה גויים בארץ רחוקה, אז בואו! אז אתה צריך לנות אותם בית המקדש? ראות להם את קודש הקודשים? לראות להם את הלוחות? ויאמר ישעיהו אל חזקיהו, שמע דבר השם. הנה ימים באים, ונישא כל אשר בביתך, ושרצחו אבותיך עד היום הזה בבלה, לא יוותר דבר, אמר השם. ומבניך אשר יצאו ממך אשר תוליד ייקח והיו סריסים בהיכל מלך בבל. זה העונש. מי גורם את כל הצרות, רבותיי? רגש הנחיתות. שאתה יש לך רגש נחיתות לפני הגוי, אתה גורם את כל הצרות בעצמך, זה אומר לו הנביא. זה יגרום לכך, לא היום, הבנים שלך. בעוד 80 שנה זה היה. מעריך הפוע הקדוש ברוך הוא, אבל עושה את זה. בא בלך בבל, לקח את הכל, את כל כלי המקדש. בא בלך לקח את כל הנכדים של חזקיהו לעבדים אצלו. הנביא כבר אמר את זה, מה יהיה בגלל מה? מה יהיה בגלל מה? עוד תופעה שהיא אחת הדברים הקשים שקרו במהלך החורבנות, שהיהודים הם אלה שהביאו את הגויים. הם הביאו אותם. הם התרפצו בפניהם. בזמן הבית השני, היה ריב. ריב בין שני אחים מצאצאי החשמונאים, שני אחים. הם הלכו הביאו את הרומאים אחד כנגד השני. בספר שיר השירים, פרק ז', פרק ו' פסוק למד ב', פרק ו' פסוק י' ב', לא ידעתי נפשי שמעתי מרכבות עמי נדיב, אומר רש"י. כנסת ישראל מתעוננת, לא ידעתי לזהר מן החטא שעמוד בכבודי, בגדולתי, ונכשלתי בשנאת חינם ומחלוקת. שגבר במלכי בית חשמונאי, הורקנוס ואריסטובולוס, עד שהם הביא אחד מהם את מלכות רומי, וקיבל מידו המלוכה. כן, אחד מהאחים הביא את הרומאים לכאן עם הצבא שלהם, והתמורה הייתה שהם ימנו אותו למלך. ונעשה לו עבד של הרומאים. ומאז נפשי שמעת להיות מרכבות, להרכיב על נדיבות שערומות. הלא שיר השירים כולו רמז, רמז רמזים. אם כן, הפסוק הזה אומר רש"י מרמז למצב שהיהודים משתפים פעולה עם הגויים ולוקחים אותם אחד כנגד השני. בתוך המלחמות בין היהודים, לא דיים של שנאת חינם ולוחמים זה בזה, אלא מצב הרבה יותר קשה והרבה יותר גרוע. הם הולכים להביא גויים לצידם נגד האחים שלהם.
זה הביא לחורבן הבית השני. זה הביא להכנסת הצבא הרומאי לתוך הארץ. ואיפה שהוא מכניס את הרגל הוא כבר לא הוציא אותה אף פעם. ומי השם? אתם. כן, עוד תופעה שליוותה אותנו הרבה זמן, רבותיי. של מלשינות. של מלשינות בתוך העם. בתוך העם. כולכם ודאי יודעים שהרוסים סגרו את ישיבת וולוז'ין בסוף תקופת הצאר. אבל למה? מה אכפת להם? היהודים הלכו לצאר ואמרו לו, מה לומדים שהם קורא כל היום, לך תכריח אותם ללמוד רוסית. ועשו פעם ביקורת והצליחו לעבוד עליהם. הם הלכו עוד פעם ולשינו. והדברים ידועים, אבל קיבלו את הביסוס שלהם עכשיו. אחרי שנפל הקומוניזמוס, אחרי שפתחו ברוסיה את כל הארכיונים, נתנו לכל החוקרים לחפש ולבדוק כל מיני מסמכים ומכתבים עתיקים, מצאו רשמית את המכתבים של אותם משכילים, קראו להם. משכילים. שהם במלחמתם נגד החרדים גייסו את הגויים לצד שלהם. לא השאירו את זה לריב אחים פנימי, גייסו לטובתם. גם תדעו לכם, מה שלקחו את האדמו"ר מלובביץ' זה גם היה הסתה של יהודים. מצאו גם את המסמכים האלה. מה שלקחו את הבעלתניה בבית סוהר, זה היה על שנה של יהודים. שהם באו לכל אנשי הצער, אז עוד היה צער. ואמרו, אל תיתן כאן ללמד תורה ולא יהדות ולא חסידות ולא כלום. זה מה שהוא אומר כאן. זה מה שרש"י אומר. שמתי מרכבות, עמי נדיב. אני שמתי אותם לרכב עליי. אני נהייתי המרכבה והם העגלון, הם הפרש, הם המנהיג. והדבר חזר לעצמו הרבה פעמים, בכל תולדותינו. אם לא היו מכניסים את הרומאים לתוך ארץ ישראל, הכל היה מתנהל אחרת. אבל הכניסו אותם. אחרי שנה, אחרי 20 שנה, 100 שנה, הם הגישו שם בלבטים, שהארץ שלהם. זה מה שאומר כאן שיר השירים, זה מה שאומר רש"י. המקרים האלה היו והם עד היום. יהודים חרדים, למרות שסבלו, מעולם לא ניגשו לגוי להלשין. לקרוא לו, תעזור לי לשתף פעולה. לא, זו עבירה מאוד חמורה. בשום מקרה. כי אחת העבירות החמורות זה מוסר. אתה הולך להכניס את הגוי בחיים שלך, עבירה מאוד חמורה. אבל הם עשו את זה. לא רק בעבר ברוסיה, גם בישראל. היה כאן מאבק בין ימין לבין שמאל. בין תנועה שקראו לה רוויזיוניסטים לתנועה שקראו לה מפאי, מפ"ם וכל השמאל. בין תנועה שהוא נגע לבן גוריון לתנועה שהוא נגע לידי בגין. בשנות המנדט הם הלכו והלשינו את כל האנשים של האצ"ל ושל הלח"י. זה הארגונים של הימין, של בגין. לבריטים. איפה הוא נמצא, באיזה מקום, ותפסו אותם ותלו אותם. כל ההורגי מלכות שהיו, זה הלשנות. של יהודים. יש לך ריב, מה אתה מכניס את הגוי לאמצע? הלכו והלשינו אותם. מרכבות. כל שנה, אני לא יודע היום, אני לא רואה כבר, היו מודעות כאלה, יש יום הזכרה שעשו להרוגי המחתרות.
קוראים לזה הרוגי מלכות. אז היה כתוב שם במודעה לזכר עולם שמות של אנשים שנרגו במאבק עם הערבים, עם הבריטים, והייתה רשימה על המודעות, ואלה שנרגו על ידי קין. קין זה סמל לאח שרוצח את אחיו. שם הייתה רשימה שלמה של אותם אנשים שהלשינו עליהם. ורק לפני זמן קצר, באנגליה יש חוק שמסמכים סודיים, סודיים סודיים, משרד החוץ, משרד הביטחון, כולם אחרי 70 שנה. 70 שנה. זאת אומרת שאותם אנשים כבר מתו. ואם איזה מישהו מאריך ימים יותר מ-70 שנה, מחכים עד שהוא מת ואז מפרסמים. ואז התפרסם רשמית שראש העיר של ירושלים, הוא היה משתף פעולה והוא הלשין אנשים להגנה. הלשין אנשים לבריטים שהרגו אותם, את אנשי האצ"ל. ואדם שומר מצוות מעולם לא עשה את זה. אני יכול להראות לכם, זה לא עכשיו הזמן, של אנשים שכתבו בעצמם מחקרים על השואה, על התופעה המאוד קשה שאין לדון אותה, של קאפואים, של יודנראטים, בקיצור, של יהודים שהרגו יהודים בידיים שלהם. הרגו. אמרתי, אין לדון את זה. כי אף אחד לא יודע, אל תדון את חברך שתגיע למקומו. הזמן של השואה, של הגטאות, של הצרות, הוא לא מעל מעדן. אבל אותם חוקרים מודים שאף יהודי שומר תורה מצוות לא היה קאפו ולא יודנראט. כי ההלכה אומרת יהרג ואל יעבור. אם אומרים לך או יהרגו אותך או תהרוג יהודי אחר, מוטב תהרג ולא תהרוג. אף יהודי חרדי לא עשה את זה. אבל היו לא עשרות קאפויים, מאות ואלפים. מאות ואלפים. מפני שזאת התופעה חוזרת על עצמה בכל מקום. היהודי צריך לדעת שלא מכניסים את הגוי לעסקים. ואל תחשבו שזה לא קיים היום. אנשים נוסעים לסנאט בארצות הברית להסיט נגד הממשלה כאן. אם חרדי אחד היה עושה את זה, כבר מזמן תלו את כולנו על עץ. זה לא הם. זה הימין נגד השמאל והשמאל נגד הימין. אלה נגד אלה, אלה נגד אלה. שלא תהיה טעות. מה אתם הולכים לערב את הסנאט בעסק? מספיק תתווכחו, תריבו, תעשו בחירות, מה אתם הולכים? וכל זה ידוע. ואז כמובן זה יביא תופעה יותר נרחבת, שהיום יש כבר אלפי ועשרות אלפי שהולכים לאוניברסיטאות, להסית נגד המדינה, נגד הצבא, נגד הכל. בכל זה לא מצאו מעולם בן אדם חרדי. הם ירצו להראות לי על שלוש סאטמרים משוגעים, כולם יודעים שמשוגעים. ואני מדבר על אנשים מבוססים, פרופסורים ודוקטורים, אנשי ממסד. עובדים בצורה לא מאורגנת, מאורגנת. מרכבות נדיב. כן, אלה תופעות חולניות. שהם לא שנאת חינם, סופר שנאת חינם. לא שנאת חינם, סופר. לקחת עוד מדי גורמים, מספיק שאתה רב לבד עם מישהו. כשאתה עוד מבקש ארטילריה מסייעת, אתה בכלל יוצר שדה קטל. וגורמים לאנטישמיות נורא. אחד מגדולי האנטישמיות. במחצית השנייה של המאה ה-19 בגרמניה, פרופסור טרשקה כתב ספרים על האנטישמיות גדולה. אז פעם אמרו לו, איך אתה מטיף לאנטישמיות כל כך קשה? אמר, מה אתם רוצים, אני? הלא ידוע שכל גדולי האנטישמיות היו יהודים. את כל הספרים החזקים ביותר של אנטישמיות כתבו יהודים. ובכן, זה כבר שנאת חינם בריבוע. זה מוציא את זה מגבולות תחום הדיון לגמרי. תחום הדיון לגמרי.
ולכן כשאנחנו בודקים את ההיסטוריה הארוכה, אנחנו רואים את התופעות על בוריים. וכשההיסטוריה מתקדמת, אנחנו מקבלים גם דברים ביסוס, כשנחשפים מסמכים אותנטיים, אמיתיים, מי באמת היו אותם משתפי פעולה. כשהלכו לבריטים, אמרו, יהודי הזה, בבית הזה, היום תביאו את הצבא, תתפסו אותו, ותתלו אותו על העץ. והדברים לא יכחשו. לא יכחשו. הוא יודע שהוא חרדי לא עשה את זה. זה עומד במבחן המציאות. אף פעם. לא שאין להם שנאת חינם. יש, יש מספיק. אבל זה לפחות שנאת חינם בתוך הבית. וגם זו עבירה חמורה מאוד. אבל להחיו את הגבולות אל תוך הנוכרים, לגייס לטובתך נוכרים? לא. הלא 600 שנה גרו כאן בארץ חרדים רק. שהגיעו ראשוני המשכילים, החלוצים, והם עסקו בפעולות של שמאלניות. החרדים בהחלט, הם היו מוסרים אחד מהם לטורקים, היו תולים אותו מחר. כי כל זה היה נגד הטורקים בצורה קשה. הם עשו את זה. הם הסגירו את אנשי נילי. היה ארגון מחתרתי שפעל לטובת הבריטים, אנשי ההגנה הסגירו אותם לטובת לטורקים, שתלו אותם. זאת אומרת, זו תופעה מקובלת. אבל אף חרדי לא הלשין לא לבריטים ולא לטורקים שום שמאלני שהלכו נגד התורה, נגד המצוות, נגד המוסר, נגד הקונספציה המדינית שלהם. כי זה אסור. כי זה היה הרג ועל יעבור. וזה כמו שמראה שהתחילה שמה, אצל אריסטובולוס. וזה התחיל כמו שהראיתי לכם בדברי חזקיהו, שהוא התבטא לפני הגוי. הגוי בא, הגוי מארץ רחוקה, וואה. אמר לו הנביא, אתה תשלם על זה ביוקר. לא אתה אישית, יש לך עוד מרחב, הבנים שלך, הנכדים שלך. אנחנו רואים שלאורך כל הדורות באו החכמים ומראים איפה הטעויות, גם אם נעשו על ידי חכמים, גם אם נעשו על ידי חזקיהו המלך, שצדיק גדול היה, כתוב, הקדוש ברוך הוא רצה לעשות משיח, גם אם נעשו על ידי רבי זכריה בן אבקולס, על אחת כמה וכמה על ידי אנשים מן השורה, אנשים מן השורה. כשאנחנו יושבים בתשעה באב, זה יום של חשבון נפש. יום של חשבון נפש, מה הביא אותנו למצב הזה? רב ישראל סלנטר ידועה אמרתו. אמר, אפשר לעלות ברוחניות בתשעה באב בדיוק כמו ביום כיפור. מה הדמיון? יום כיפור זה חשבון נפש פרטי של כל אחד. כל הוידוי הארוך על הידיים והרגליים והעיניים והאוזניים וכל מה שעשינו או לא עשינו. אבל תשעה באב זה יום של חשבון נפש ברמה לאומית, ברמה של כל אחד מאיתנו, של כל אחד מהדורות הקודמים. כי יסוד האמונה שכל דבר הוא מהקדוש ברוך הוא ומונהג מידה כנגד מידה. אז אמר הנביא לחזקיהו, אם אתה התבטלת מפני כמה אנשים שבאו מארץ רחוקה, העונש מידה כנגד מידה, את כל מה שהם ראו בבית המקדש הם ייקחו. את כל הילדים שלך הם ייקחו לעבדים, מידה כנגד מידה.
בכל מצב שהוא. העונש הוא מגיע כנגד מידה. אומר רש"י כאן, בשיר השירים, הבאתם את הרומאים? סמטני מרכבות אמין אדיב? אורקינוס ורסטובולוס הביאו את הרומאים שיעזרו להם בהתמודדות על כס המלכות? נו נו, הסוף יהיה כבר קשה. הרומאים כבר ינהלו את העסק בעצמם. ויזרקו גם אותך וגם אותך, וככה היה באמת. וככה היה באמת. מאז שגלינו ופוזרנו בעמים, אין לנו לא בדים ולא סנדרים ולא שום מעמד. אבל החכמים שבכל דור, החכמים שבכל ארץ, בין בארצות אשכנז, בין בארצות המזרח, הם למעשה הניגו את הכלל ישראל. הם הניגו, והיה להם כוח. ובארצות אירופה, ימוסה, קראו לזה בדין של ארבע ארצות. פעם בשנה היו נפגשים גדולי הדור מכל ארבע ארצות הגדולות ודנים בענייני השעה. בענייני השעה, כלכלית, חינוכית, חברתית, הכל. ומוצאים תקנות והיו מקיימים את זה. והם זכו לגיבוי מהשלטונות. ומי שלא היה שומע להם, היה להם נשק, קראו לו נידוי, חרם. לכן האדם הזה לא התקרבו יותר. לא הכניסו אותו, לא בכנסת התפללו איתו, לא בשום דבר. זה הנשק היחיד שנשאר להם. נידוי וחרם. אתה לא רוצה לשמוע בקול גדולי הדור? בסדר. אין לנו עסק איתך, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אתה רוצה, תתנצר, תעשה מה שאתה רוצה. וככה זה החזיק. היה פעם אפיקורס מאוד מאוד גדול. בערך לפני 400 שנה, 300 שנה. קראו לו שפינוזה. רבני הולנד הטילו עליו חרם, וממילא לא הייתה לו השפעה לאף יהודי. הוא לא יכל לעשות הרצאות, נוחגי בית, הספר שלו, זרקו אותו מיד בזבל. אם כן, אותו כוח של היה בדין שמר על הכלל ישראל. מה עשו המשכילים? בראשית ראשית תקופת ההשכלה. הם היו אנשים מאוד עשירים, והם באו לקיסר של אוסטריה. הקיסרות האוסטרו-הונגרית שלטה על רוב אירופה. ואמרו לו, תעשה חוק שאסור לאב רב לעשות חרם ונידוי על אף יהודי. נו, כמובן שהוא שמע להם, חבר שלהם. והוא הוציא חוק שאוי ואבוי לו רב שיעשה נידוי על חרם על יהודים. ומאז התחילה השכלה. זה פתח להם את השער, שוב שיתוף פעולה עם הגוי. ומכיוון שלא יכלו לבודד אותם, אז הם חדרו כמו תולעת לתוך העץ. ועשו את הכל. אתם יכולים לקרוא תשובות בנודע ביהודה, תשובות בחתם סופר. אומר, הייתי מוציא אליו חרם, אבל אני מפחד, אסור לי לפי החוק. אם מוציא חרם, קחו אותו לבית סוהר מיד. קחו אותו עד סוף החיים. הם כותבים את זה, מפורש בתשובות. ואז אותם אנשים יכלו לעשות מה שהם רוצים, ולהסיד ולהדיח. לכן כל מה שאנחנו עדים לתנועת ההשכלה, שעשה את כל הכלל ישראל, זה לא נוצר ככה. זה נוצר עם שיתוף פעולה של גוי. אם אצל ערבים או אצל כל עם אחר, בן אדם היה משתף פעולה עם גורם מעם אחר, היו הורגים אותו מיד. מיד. יהודים לא. כי אין לנו סנדרין. להם מותר הכל, הם יכולים הכל, להם אין חוקים. אין להם אמות מידה.
ולכן הם יתחו לחתור נגד כל גורם שהוא, ולגייס את כל הגויים לצידם. את כל הגויים לצידם. ככה זה היה. וככה זה נמשך עד היום. זה מתחיל כאן, צמוד עם הרכבות נדיב. זה מה שאומר רשי. הבאתם את הרומאים, בסוף זה יעלה לכם ביוקר. זהו ההרס הפנימי של חוסר נאמנות, של חוסר אחדות. חוסר אחדות שרוצה גבולות. שכולל גם העברת אינפורמציות סודיות. ואני אומר לכם דברים ברורים. בכל מדינה אחרת זה לא היה קורה. בכל מדינה אחרת יודעים שגם לחופש הדיבור יש גבולות, רק כאן לא. מה זה בא להראות? זה בא להראות שאותה תופעה שחז"ל ציינו, של שנאת חינם, היא יכולה להתקדם ואין לה גבולות. זה יתחיל מריב קטן בין איש אחד לאיש שני, בין קבוצה לקבוצה, וזה יגלוש לתחומים שקשה לשער אותם אפילו. ואנחנו עדים היום לדברים האלה. בין קבוצה לקבוצה, בתוך עולם חרדי, בתוך עולם חילוני, והראיתי לכם, זה כבר הופך לתופעה חופקת עולם. לא רק שהשנאה לא מתקטנת, גדלה והולכת. אז מה הפלא שאנחנו כבר 1948 שנה אחרי החורבן ועדיין הבית חרב, רבותיי? עדיין הבית חרב. ולכן אנחנו כבני תורה, אנחנו כבני תורה שמתכנסים כאן ביום המר והנמהר, ביום של תשעה באב שנכנס אלינו מאז חטא המרגלים, מאז שנה לאחר יציאת מצרים. כיום קשה, כיום של פורענות, כיום של אסון. אבל זה לא שזאת הסיבה, זה היום הזה, מה שאמרו חז"ל, מגלגלים זמן רע ליום רע. כמו שביאר במהר"ל שראינו, שהימים האלה הם ימים שיכולים לקלוט את הרע ביתר קלות. אבל הם לא הסיבה, הם רק קטליזטור. ולכן העבודה שלנו, שכל אחד על עצמו, היא צריכה להיות בהגברה הפנימית של האחדות, בהגדרה הפנימית של אהבה ואחווה כלפי כל מי שאנחנו מכירים, בין אם זה אנשים שומרי מצוות או לא שומרי מצוות, בין אם זה אנשים מהעדה שלנו או לא מהעדה שלנו, בין אם זה מהקונספציה שלנו, לא מהקונספציה שלנו. ככה כתבו כל רבותינו. ועדיין השטן מרקד בינינו. עדיין השטן מרקד בינינו. וכמובן,
איפה מתחיל הכל? הכל מתחיל בתוך הבית. בתוך הבית, בתוך המשפחה. המושג הזה ששלום בית, של אהבה ואחווה, כמו שעושים את הברוכה בחתונה, אהבה ואחווה, שלום ורעות, גם בה נוצרים צדקים. גם בה. זה תוצאה של כל ההשפעות של כל הסביבה. כמו שריח טוב משפיע במעגל מסוים, וריח רע שוב הוא גולש מעגלים, כך גם אספקטים רוחניים, חברתיים, תרבותיים. אין איזולציה, אין בידוד. ולכן אנחנו כבני תורה צריכים כל אחד לחזק בעצמו, בתוך תוכו, את אותו מושג של שלום בית, של ותרנות. כאן מתחיל הכל. גדולי רבותינו הרב שטיינמן כל הזמן שבאים אליו אומר, תוותר ותוותר. זאת ההתחלה של השלום. זאת ההתחלה של סילוק השנאה. כשאין ותרנות אין שנאה. כשאין ותרנות תבוא גם בסופו של דבר שנאה. ותלך ותגדל. לכן כל התפילות לא יעזרו כל זמן שאנחנו בעצמנו לא נבין שבנו זה תלוי. נכון, כל אחד יכול להגיד מה אני, אנחנו כמה מיליון יהודים, 12, 13, אין מספרים מדויקים, אז מה אני? אבל זו טעות. כל אחד יש לו כוח גדול, וכל אחד שהוא מחזק בקרבו בתוכו משהו, הוא גורם גם לשני לחזק. וכל אחד שמרופף בקרבו, בביתו, בהתנהגותו משהו, הוא גורם גם לשני לרופף ולהתרופף. לכן אדרבה, אנחנו, ציבור שבעלי תשובה, שכל כך הרבה שינה וכל כך הרבה עבד, תוך התמודדות עם ניסיונות קשים, תוך השקעת מאמצים עצומים, תוך חיתוך בבשר החי, אדרבה, עלינו כולנו מוטלת החובה, כל אחד בביתו להרבות את השלום, את שלום הבית, וזה כולל כמובן גם עם ההורים, גם אם הם אנטי דתיים, זה לא חשוב. להרבות את השלום בתוך הזוגיות, בתוך המשפחה, ובתוך כל מעגל אפשרי. ואם אנחנו נעשה את שלנו ונרבה בתפילה, אנחנו תקווה שהקדוש ברוך הוא ישים קץ לצרותינו ויחזור ויבנה את ביתנו, יחדש ימינו כקדם, ונזכה לראות בגאולת ישראל בקרוב. אמן.